עורך דין דוד פולק הוא האפוטרופוס רכוש שמונה על ידי בית המשפט, ומספר חודשים היה האדם שדאג לאינטרסים שלי במגבלות החוק. הוא דאג שאוכל למשוך כסף מזומן מדי חודש למחייתי. הוא דאג לכך לתת הוראות לבנק דיסקונט, שעל אף שהוא חיבלו במעשיו המחלקה המשפטית של הבנק, ולכן אני גם עוזב את בנק דיסקונט, והוא דאג לקבל אישור לכך מהשופטת. עורך דין פולק היום, לאחר שסיים את עבודת האפוטרופוסית בעוד מספר ימים, אני יכול כבר להמליץ עליו. ועוד היום כבר המלצתי עליו להיות אפוטרופוס בשני תיקים שמטופלים על ידי עורך הדין שלי, אילן גבע, שהוא מצוין. אני גאה לתת לעורך דין פולק ציון ביקורת לקוח סמוי 10 מ-10. תודה לך, עורך דין דוד פולק. תמיד אזכור אותך כאדם שפעל גם במסגרת החוק וגם למען האינטרסים שלי. תודה.